עשה לנו טובה, לנמל התעופה בן גוריון יש לנו טיסה עוד שעה. אנחנו ממהרים! שלום וברוכים הבאים לקומי קומי. נתחיל עם הספסל הפלאי שלנו, אותו ספסל שכל מי שיושב עליו משתגע. שימו לב. איזה שטויות, הוא בכלל נראה לי שוטר זה. נכון? תחפך. תעזור לי בבקשה. זאת מצלמה חדשה, אני רוצה לדעת איך אני יכולה לבטל את הפלאש. בשביל זה אני כאן. תודה, תודה לך, ממש תודה. בבקשה, שמחתי לעזור. סליחה, סליחה, יש לי שאלה קטנה, איך לדעתך עדיף לי ללכת, עם תיק או בלי תיק? מה הכוונה? ללכת ברחוב, עדיף ללכת עם תיק או בלי... בשביל מה את שואלת? באופן כללי. לא יודע, לא מבין את השאלה, בשביל מי השאלה? בשבילי, עדיף לי ללכת עם תיק או בלי תיק? עם תיק. עם תיק. סליחה, תן לי את התיק שלך, בבקשה. מה זה? סליחה, אתה יכול אלי לעזור לי בבקשה? מה? זה מחשב חדש ואני לא יודעת איך אני מורידה קובץ. תראי לי. בבקשה. תודה רבה לך, תודה. גם צריכה עזרה? בשביל זה אני כאן. רוגי, את מזל. רוגי, את מזל. רוגי, את מזל. שלום, רוגי, את מזל, אדוני? 5 שקלים בלבד. לא? אדוני, רוגי, את מזל? שירות חדש זה? שירות חדש, רוגי, את מזל, 5 שקלים בלבד. אפשר לעניין אותך? כמה זה עולה? אתה אוכל, מקבל את המזל שלך במקום. כמה, כמה זה עולה? 5 שקלים בלבד, אדוני. כדאי לך. יש לי 2. יאללה, 2. בסדר, בסדר. בבקשה, אדוני. איזה שטויות. יהיה לך בתיאבון. רוגיות מזל. להיזהר מאוכל במיוחד היום. מה קרה? סליחה? אפשר אולי טלפון לשיחה אחת? נשבע לך. כן? תודה. רק לשיחה אחת, נשבעת לך? כן, בבקשה. תודה רבה. תראי מה זה אנשים, אי אפשר לסמוך על אף אחד. אפשר את הטלפון שלך לשיחה אחת? נשבע לך. שלום, אני קניתי את זה פה לפני יומיים. את זה? את זה קניתי פה לפני יומיים. אוקיי.
אני רוצה להחליף כי הצבע לא מוצא חן בעיני אשתי. אוקיי. בבקשה. ומה זאת אומרת? אז איפה מה שקנית? הנה, זה. מה זה זה? עכשיו לקחת את זה משם. לא, לא, אני קניתי את זה פה לפני יומיים בחנות הזאת. זה מפה, אתם מוכרים את זה? נכון. יפה, אז אני קניתי את זה פה לפני יומיים. נו. עכשיו, אני רוצה להחליף, אשתי אמרה, זה נראה לה קצת מקושקש. מה אני אעשה? אוקיי. אז אפשר להחליף רק צבע. כן, אז איפה הנר שלך? הנה זה. מה זה, זה? אתה לקחת את זה משם. אני קניתי את זה פה לפני יומיים. אני נורא מצטערת, יש פה אנשים. הנה, מישהי ראתה אותך פה. מה את אומרת? אתה נכנסת לפה עם זה? זה קניתי פה לפני יומיים. נו. אני באתי הביתה, נתתי את זה לאשתי, היא אמרה לי, זה מקושקש. מה, אני שומר קבלות? מה, אני מס הכנסה? איפה? לא קיבלת את זה בשקית? בטח. אז איפה השקית? בבית, אשתי שמה את הזבל בשקית. אתה אומר לי שבאת בלי נר. באתי בלי נר, הייתי ככה. הבאתי את זה, קניתי את זה לפני יומיים, רציתי להחליף. אתה נכנסת בלי נר. זאת אומרת שהנר הזה הוא שלי. זה לא אומר את זה. אבל אתה לא מבין, אתה כאילו אומר שאני בעצם משקרת. אתה נכנס בלי נר. חס וחלילה, את יודעת מה? את יודעת מה חצי חצי? שום דבר, שום חצי חצי. מה אתה חושב שאני פה, מה, נותנת מתנות? 30-60. שום דבר. לא. 20-80? אני נורא מצטערת, חבל על הזמן. אני לא... אתה נכנסת בלי כלום ואתה תצא בלי כלום. לא קרה כלום, אלוהים נתן ואלוהים לקח. מה זה? איזה מוזרים האנשים האלה, אה? זה מיצג של משהו. כן, מיצג נראה לי גם. שנייה. הלו! כן. פה ברמת גן, מה יכול להיות? שנייה, יש לי ממתינה. הלו! שלום. אפשר רק להציע לכם כמה דברים. יש לנו היום כמה דברים ממש מיוחדים להיום. יש לנו למשל עוגת גזר מצוינת. לא, לא, תודה, אני אשלם לכם אתם. יש לנו למשל עוגת גזר מצוינת. עוגת גזר? יש לנו למשל עוגת גזר מצוינת. יש עוגות קיים לגזר, ארוכות. יש לנו למשל עוגת גזר מצוינת. מה יש? יש לנו למשל עוגת גזר מצוינת. כמה פעמים תגידי, יש לך פטיפון? את כבר אמרת 3 פעמים עוגת גזר. יש לנו למשל עוגת גזר מצוינת. לא, לא. לא, אנחנו לא רצינו את זה. יש לנו למשל עוגת גזר מצוינת. רק תשימי לב. לא הולך פה. יש לנו למשל עוגת גזר מצוינת. אנחנו לא רצינו. לא, לא. יש לנו למשל עוגת גזר מצוינת. השעה 12, הגנב עם הרשמקול יגיע לכאן בעוד דקה. השעה 12 ודקה, האיש שחושב שאני הגנב עם הראשון קול יושב פה כבר דקה. השעה 1:07, השעון שלי לא מכוון. שלום גבירתי. שלום רב. האם את מוכנה נפשית לקטע הבא? נפשית, כן. אז בואי נראה אותו, בבקשה. הנה, הוא שם. איפה? איפה רואים אותו? שם, שם. פה. הנה, בואי, אולי נתקרב, נראה אותו. הנה, הנה. הנה, ממש פה. הנה הוא. איי! אה! אה! כן. איי, איי, איי. אני, מי הזמין אמבולנס? את הזמנת? אני.
את הזמנת אמבולנס? אני. לא, לא קרה כלום. אני. את הזמנת אמבולנס? לא קרה כלום, יום טוב חבר'ה, שיהיה רק טוב. אני! היי! רגע, הוא נפל. מה אתה רואה? אני לא רואה כלום. הנה, הקטע הבא. כאן בתוך ה... כן, סתכלי. סתכלי טוב. תשני את הפוקוס בעין. זה תלת מימד. לא רואה כלום. הנה. משהו ירוק, זה מה שאני רואה. קצת ירוק באמת הקטע הבא. אפרפר משהו. כן, נכון. אז מה זה אומר? לא ברור. לא ברור. אני מרגיש שלא רואים אותי. למה? לא רואים אותי. לא רואים אותך? סליחה, של מי הדברים האלה פה בבקשה? זה שלי. של מי זה? שלך? לא, הוא ענה לך. התיק הזה שלך, גבירתי? הוא ענה לך, לא שלי. אז אם זה לא שלך, אני לוקח את זה למחלקת אבדות, זה לא ייתכן באמצע הרחוב. זה שלי. אז זה לא שלך. לא שלי. טוב, תודה רבה. זה שלי. סליחה. סליחה. סליחה, זה שלי. או, תודה. אדוני, אני יכולה שנייה אחת לעניין אותך בבושם חדש מיוחד לגברים שהחברה שלנו משיקה. מה זה? זה בושם חדש מיוחד לגברים, זה משהו מיוחד. יש לזה גם ריח טוב וזה גם גורם לבעלה עצומה. אפשר לנסות? בוודאי. מהו עזר אותם? הנה, תראה רק רגע אחד. גורם לבעלה עצומה. אני לא מבין. מה זה? זה לא עושה כלום. תראי מה זה, יש היום הכל באינטרנט. מטורף. הנה, עכשיו שלחו לי דואר אלקטרוני. אני לא מאמין איזה זה הגיע. נראה מה זה. הנה, קוף מנגן בפסנתר. יאללה, אני אפיץ את זה לכל החברים שלי. הם אוהבים את השטויות האלה. כן, הם אוהבים את זה. בבקשה, חו. זה מצחיק, אתם לא מאמינים, בבקשה. נורא מצחיק. כן, רגע, אני לא מאמין, זה וירוס. לא, אל תפתחו על זה. זה וירוס. לא, זה וירוס. זה וירוס. אל תפתחו. לא, וירוס, לא לפתוח. איפה האנטיבירוס? שלום וברוכים הבאים לשעשועון איזה רמז. אדוני, שועל לכרם כמו מכנסיים ל... גרב. יפה. משה להר סיני כמו חתול ל... לעכבר. פיל. יפה. כובע למעיל כמו חמוס ל... קרשון? קרשון. נו קרשון. נורשון? לא. קרושון. קרושן. קרושן. מה עוד? קרשון! פחמד דס! מה זה? ממש לא רואים אותי. אז למה אתה לא הולך אחריו? הוא לא ראה אותי. אבל לא חשוב למה אתה לא הולך אחריו, זה שלך. ניסיתי להגיד לו. מה? אתה לא מבין מה אני מדברת. מה?
תלך אחר הרב. אבל הוא כבר הלך. אז תרפס אותו, הוא בדרך שם. אבל הוא כבר הלך.